הוא סיים תואר ראשון בפיזיקה וביולוגיה באוניברסיטה העברית, תואר שני בפיזיקה במכון ויצמן, תואר שלישי בנורוביולוגיה גם במכון ויצמן, והדוקטורט שלו עסק בתחום של למידה תפיסתית. את הפוסט-דוקטורט הוא עשה ב-NIH, שם הוא חקר את ההשפעה של גריעה מוחית באמצעות TMS, הלמידה תפיסתית ומוטורית, ומשנת 2014 הוא הצטרף אלינו לבית הספר והקים מעבדת TMS, הראשונה בקמפוס, שחוקרת למידה וזיכרון, באמצעות גם גריעה מוחית, הדמיה מוחית, ניסויים התנהגותיים, וגם ניסויים במציאות מדומה. זהו, ניצן הוא חוקר מצוין, הוא מפרסם במאמרים בעיתונים המובילים ביותר, ב-Nature Neuroscience, Current Biology, Biology, Journal of Neuroscience, ולאחרונה הוא קיבל את ה-ERC Consolidator, אז אנחנו כולנו שמחים איתו וגאים בו וחוגגים איתו ומאחלים לו הרבה בהצלחה במחקר, ושמחים לשמוע על המחקר שלו. אז אני שוב מתנצלת שאני פה בורחת ליום הפתוח, ואני בטוחה שכולכם תהנו מההרצאה. להתראות. המון תודה, גלית. אני רוצה להשתמש בהזדמנות הזאת, כדי להודות לכל האנשים הנפלאים שעושים מחקר מדהים. אנחנו בזמן האחרון מדברים הרבה על הכיוון החדש שלנו בניסיון להגיע באמת להצלחה טובה יותר בהקשר של ERC. אנחנו משקיעים בזה הרבה משאבים ומאמצים. אני רוצה בהקשר הזה לספר לכם על שני דברים מאוד חשובים שקרו השבוע, אחד בעצם קרה כבר לפני שבועיים וחלק כבר שמעו עליו, ואחד שקרה רק בשבוע שעבר. לפני שבוע התבשרנו שמאמץ שלנו שהובלנו יחד עם נירה ליברמן, שהיא סגנית הדיקן למחקר, הניב פרי במובן זה שחוקרים שיגישו הצעות ל-ERC, יקבלו הקלה בהוראה. אנחנו קיבלנו מספר סלאץ כאלה, בעצם 10 הגשות כאלה יזכו לעזרה, אבל הפקולטה תמשיך להשקיע, כרגע לפחות כל מי שמגיש הצעה ל-ERC צריך לקוות שאנחנו ניתן לו הקלה בהוראה, או בזמן שהוא עובד על ההגשה, או מיד אחר כך, זה עדיין נמצא בבדיקות, אבל ככלל, מי שיגיש הצעות ל-ERC, יקבל הנחות בשתי שעות הוראה בפקולטה. ככלל, אתם צריכים לקבל את זה כנתון מהרגע הזה. פרטים מסוימים ישתנו, יהיה כמובן מלחמות על כמה ואיך ומתי, אבל זה בעיה שלי ולא שלכם. אתם צריכים, החל מהרגע הזה, לדעת שאנשים שיגישו הצעות ל-ERC יקבלו הנחה של שעתיים הוראה, בזמן שהם כותבים את ההצעה, או מיד אחרי שהם יגישו אותה, זה עדיין נמצא בבירורים. הדבר השני המאוד חשוב שקרה, שוב ביוזמתה של נירה, וזה באמת מאוד מעודד אותי לפחות לראות איך האיור של התפקיד הזה של סגנית דיקן למחקר נושא פרי בהרבה מאוד צורות. הייתה לנו פגישה מאוד מאוד משמעותית עם ההנהגה של ה-ISF, הפגישה נסובה סביב הסוגיה הידועה מזה שנים, שמדעי החברה מקבלים פחות תמיכה מה-ISF ממדעים אחרים. הפגישה הייתה בין כל הדיקנים של מדעי החברה באוניברסיטאות המוסדיות בארץ, כל השמונה הגיעו לפגישה, ולבין ההנהגה של ה-ISF. הפגישה התחילה טיפונת על קצת טונים צורמים, אבל מהר מאוד עברה לטונים מאוד מעשיים. ואנחנו הבנו מנתונים שהוצגו לנו,
שהנקודה המרכזית להתמקד בה זה הנושא של שיטות המחקר, יש לזה גם הסבר ברור, הנקודה היא לא אם אתה איכותני או כמותני, זאת איננה הבעיה, הבעיה היא גם לא אם אתה משתמש בשיטה כמותנית אחת או אחרת, לא זאת הבעיה. הבעיה היא שהוויכוח הדיסציפלינרי במדעי החברה סביב הנושא של שיטות מחקר הפך לכל כך חם וער, שאנשים קצת לוקחים אותו יותר מדי ברצינות. במילים אחרות, יש יותר מדי רפריז שאליהם שולחים את ההצעות שלנו, שמתעקשים לפעמים על שוליים לא קריטי, וזה פשוט לפי כל המספרים באופן חד משמעי שקשה מאוד לטעות בנתונים, אומר שאנחנו צריכים לעשות שני דברים, א', הם יתחילו לשים לב לזה, וב', אנחנו נתחיל לשים לב לזה. מה שאומר שאנחנו נבנה כאן איזשהו מערך די משוכלל, לעבוד עם הגשות של ה-ISF, כדי באמת לסרוק במסרק דק מאוד, את החלק המתודולוגי של ההצעות. אנחנו, נירה ואני, נבנה איזשהו מנגנון מסודר, כולל מנטורים של אנשים שקיבלו, כולל כל מיני מכשירים אחרים שנשתמש בהם, כדי לשפר משמעותית את ההצלחה שלנו. מה שעלה עוד מהפגישה, וזה באמת, לפחות אותי, הופך להיות יותר אופטימי, זה שה-ISF, ההנהגה של ה-ISF, מאוד רגישה לעובדה שיש הצעות מאוד טובות, ויש הרבה הצעות פחות טובות, והם בהחלט מוכנים לבחון בעין רגישה את ההצעות הטובות מאוד שלא מקבלות מימון, בתנאי שנעזור להם לקבל קצת פחות הצעות שהן מאוד לא טובות. וזה בדיוק מקום שלדעתי לפחות, אנחנו ממש יכולים to deliver, וזה מה שאנחנו ננסה לעשות. אז זה ההקדמות, ועכשיו להרצאה של ניצן, שוב זוכה טרי ב-ERC, ותחום מחקר לחלוטין מרתק, ואנחנו כולנו קשב. תודה איתי, ותודה לגלית קודם על ההקדמה. אז רגע אני אשתף מסך. רואים? כן, רואים, רואים מצד. אז תודה על ההזדמנות, אני שמח לשתף טיפה על המחקר שמתבצע אצלנו במעבדה. אנחנו מתעניינים בלמידה וזיכרון בבני אדם, וזה תחום מאוד רחב ונרחב, ואני אנסה קודם כל למפות איפה אנחנו בחרנו להיכנס כדי לחקור אותו. הרובד הראשון שהכי מעניין אותנו זה למידה פרוצדורלית, והיא כוללת בתוכה שני סוגים עיקריים של למידה, למידה מוטורית של רצף של תנועות, ולמידה תפיסתית, חושית, סנסורית, שאנחנו יכולים לדבר פה על כל החושים, אבל התחום הדומיננטי במחקר כאן, וספציפית במחקר שלנו, הוא perceptual learning מסוג של למידה ויזואלית. הסיבה שבחרנו להיכנס בנקודה הזאת לתחום הזה, מעבר לזה שזה מה שמעניין אותנו, היא שיש יתרונות רבים במחקר של ביכולת לחקור את התחומים האלה, כיוון שהפרמטרים כאן שאנחנו חוקרים מבחינה אמפירית במעבדה, נוח לנו מאוד וקל לנו יחסית לשלוט על הפרמטרים בניסוי, ויש הרבה ידע קודם ממחקרים במודלים בבעלי חיים, כיוון שהאזורים המוחיים, שזה תמיד מעניין אותנו, לא רק הלמידה עצמה, אלא מה קורה במוח ומה משתנה במוח כתוצאה או בליווי של הלמידה הזאת,
האזורים המוחיים שאנחנו מדברים עליהם זה אזורים ראשוניים, בין אם זה הקורטקס המוטורי הראשוני, בין אם זה הקורטקס הוויזואלי הראשוני, וזה אזורים שיחסית מאוד דומים גם באנטומיה וגם בפונקציה שלהם, בין בני אדם לחיות המודל שבהם נעשה עיקר המחקר הראשוני במדעי המוח. ואותנו מעניין לקחת את הדברים, את הסוגי למידה האלה, וזה דבר שהתמקדנו בו בשנים האחרונות, ולראות האם אנחנו יכולים גם למצוא מכנה משותף בין סוגי הלמידות האלה של למידה תפיסתית ולמידה מוטורית, ויותר מזה, אחרי שאנחנו נבין עקרונות משותפים לסוגי הלמידה האלה, האם אנחנו יכולים להכליל אותם להרבה סוגי למידה אחרים, למשל, למידה וזיכרון אחרים, זיכרון סמנטי, זיכרון אפיזודי, או זיכרונות טראומטיים. אני חייב להגיד שבשנים האחרונות החיצים כאן הולכים מכל הכיוונים לכל הכיוונים, אנחנו די התרחבנו לתוך התחומים האלה, ואני מקווה שיהיה לנו מספיק זמן בהרצאה כדי לנסות להבין משהו יותר מה אנחנו עשינו כאן. אז אני אתחיל מהנקודת מוצא שלנו, שזה למידה תפיסתית, ובטח כולכם מכירים את מטבע הלשון Practice Makes Perfect. והנושא פה התחיל במחקר בבני אדם בשנות ה-80 של המאה הקודמת, שעוד ועוד מחקרים במטלות ויזואליות מהסוג הפשוט ביותר, כמו שאתם רואים כאן, למשל, הבחנה בין קונטרסטים או הבחנה בין אוריינטציות במרחב, בעצם מטלות שממפות את קצה גבול יכולת התפיסה האנושית, יותר ויותר מחקרים התחילו לצוץ שמראים שהתפיסה האנושית, גם אצל האדם הבוגר, שלכאורה המוח אצלו סיים, בייחוד ברמות הנמוכות האלה, של הראשוניות האלה, של המוח הסנסורי, המוח לכאורה סיים את התפתחותו כבר. צצו יותר ויותר מחקרים שהראו שעל ידי אימון ממושך ורציף, במטלות פשוטות מהסוג הזה, אפשר לשפר את יכולות התפיסה האנושיות. המחקרים האלה בזמנו היו פורצי דרך, בגלל שעד אז חשבו שיש חלון זמן מוגבל בהתפתחות המוחית, שבו אפשר להגיע, שבו בעצם המוח מסיים את התפתחותו בממדים האלה, והראו שעם אימון ממושך אפשר להשיג שיפור, כמו שאמרתי, ביכולות התפיסתיות האלה, שיפור שגם מחזיק לאורך זמן, לאורך חודשים ולאורך שנים. וקישרו את זה כבר באותם מחקרים לתחום של קונסולידציה של זיכרון, כי ההנחה הייתה שמתגבש פה במוח איזשהו זיכרון למטלה הנלמדת, ליכולת התפיסתית הנרכשת. ומאז בעשורים האחרונים זה נהפך לתחום מאוד רחב ועשיר, עם הרבה אימפליקציות קליניות גם למחקר הזה. ואיך משיגים את הלמידה התפיסתית הזאת, את ה-perceptual learning? דרך אימון ממושך, כמו שאמרתי. והאימון הממושך הזה כולל מאות ואלפי טריילים, מופעים ויזואליים של הגירויים שעליהם מתאמנים. וכאן אתם רואים אילוסטרציה סכמטית לעקומת למידה כזו, זה ציר הזמן בציר ה-X, ובציר ה-Y זה הסף התפיסתי. מה הגירוי הוויזואלי המינימלי, שבו אנחנו נחוש ונדע לעשות איזושהי הבחנה תפיסתית ראייתית בהסתמך על התפיסה שלנו. וכמו שאתם רואים, עם מאות ואלפי יחידות אימון כאלה, יש ירידה בסף התפיסתי, שזה בעצם המהות של perceptual learning. ואנחנו רצינו לשאול האם יש דרך יותר אקונומית להשיג את ה... להגיע בעצם ללמידה הזאת, והשאלה הזאת, המוטיבציה לחקור את זה נבע משני קווי מחקר מאוד שונים אחד מהשני, האחד בלמידה תפיסתית עצמה, מחקרים שהראו שכשמורידים את כמות האימון במידה מסוימת, זה דווקא לא פוגע בלמידה, אלא יכול אפילו לעזור ללמידה, וקו מחקר שונה לחלוטין מהתחום של זיכרון, שתכף אני ארחיב עליו טיפה, שהראה שריאקטיבציות קצרות, הצטות קטנות, קצרות מאוד, של הזיכרון שכבר קודד במוח,
אותן ריאקטיבציות פותחות חלון זמן, שבחלון זמן הזה יש, נפתחת אפשרות לעשות שינויים לזיכרון הזה, שמנווים גם בשינויים מבנים ופונקציונליים במוח. אז אנחנו לקחנו את שני הפריימורקים האלה, ובעצם הכנסנו את הרעיון של הריאקטיבציות לתוך למידה תפיסתית, ואם זו הסכמטיקה של עקומת הלמידה, אז שאלנו האם אפשר על ידי הריאקטיבציות הקצרות האלה, של כמה טריילים בודדים לאורך עקומת הלמידה, במקום מאות ואלפים, כמו שהיה מקובל עד עכשיו, לייצר את כל עקומת הלמידה. ולפני שאני אמשיך ואראה לכם את המחקר הזה ואת התוצאות שלו, אני כן אפתח סוגריים וארחיב טיפה על מה זה אותו עניין של הריאקטיבציות של הזיכרון. אז כשאנחנו מדברים על זיכרון ועל קונסולידציה של זיכרון, אז הסכמה הקלאסית היא שאם זה ציר הזמן וזה חוזק הזיכרון, אז כשאנחנו נחשפים למשהו חדש, אז... כשאנחנו נחשפים למשהו חדש, אז נוצר זיכרון קצר טווח, שהוא זיכרון מאוד ברור, אבל הוא דואך מהר מאוד. אלא אם כן, דרך תהליך בדרך כלל של חזרתיות, נוצרת קונסולידציה של הזיכרון, והזיכרון הופך מזיכרון קצר טווח לזיכרון ארוך טווח. והנקודה החשובה כאן לאורך העקומה הזאת של הזיכרון ארוך טווח, שיכול להיות לחודשים ולשנים, היא שכל פעם שאנחנו שולפים את הזיכרון הזה, כמו שאתם רואים כאן ה-retrieval, אז אנחנו יכולים להשתמש בו, אבל בגדול אנחנו נשארים על אותה עקומה של זיכרון ארוך טווח. המודל החדש יחסית, שזה גם כבר כמה עשורים, הניח אותו דבר לגבי זיכרון ה-short-term memory, ולגבי הזיכרון ארוך טווח, ה-long-term memory, דרך תהליך של קונסולידציה, מעבר מזיכרון קצר טווח לארוך טווח, אבל, וזה אבל גדול מאוד, השוני המרכזי פה הוא שאם ה-retrieval, הריאקטיבציה של הזיכרון, אז בעצם פוטנציאלית, בכל פעם צריך לעבור הזיכרון קונסולידציה מחדש, ואם הוא לא יעבור התגבשות קונסולידציה מחדש, במקרים קיצוניים הוא יכול אפילו להימחק לגמרי. והדבר הזה היה ידוע במחקר של... זה משהו שכאילו קופץ על המצגת כל הזמן. אני לא יודע אם אתם גם רואים את זה. הדבר הזה קיבל תמיכה מהכיוון של מדעי המוח בתחילת שנות ה-2000, כשבעצם היא פרדיגמה של fear conditioning במחרסמים, ומה שעשו כאן זה פרדיגמה שמצמידים טון לשוק חשמלי, טון אודיטורי, ויוצרים את הצימוד הזה כך שאחרי 24 שעות, החיה כבר זוכרת בכל פעם שהיא שומעת ה-percent freezing הזה, זה המדד ההתנהגותי לזיכרון הפחד שנוצר כאן, אתם רואים, זה התחיל מ-20-30% והגיע אחרי 24 שעות, ב-70-80%. עד כאן בעצם שום דבר חדש, זה בעצם קונסולידציה קלאסית של זיכרון אחרי 24 שעות. אבל לאחר הריאקטיבציה הקצרה הזאת של הזיכרון, מה שהחוקרים עשו זה, מיד לאחר מכן הזריקו לאמיגדלה במוח, חומר שבעצם מעכב סינתזה של חלבונים, שדרושים לפלסטיסיות של המוח. ומה שהם בדקו אחרי 24 שעות את אותו דבר, את percent freezing בכלוב, וזה איזה קבוצות קונטרול, אבל בקבוצה המרכזית בניסוי ראו שהזיכרון למעשה נמחק לגמרי. אתם רואים שוב 20-30 אחוז של percent freezing, כמו ברמות של הכפייה הספונטלית בכלוב, לפני היצירה בעצם של הזיכרון הזה. רצו לראות שזה באמת ספציפי, התהליך הזה, הוא ספציפי לריאקטיבציה של הזיכרון, ובאמת שעושים את אותו ניתוח בדיוק ואת אותן מזרקות בדיוק רק בלי הריאקטיבציה, אז רואים שממש אין פגיעה בקונסולידציה המחודשת של הזיכרון, כלומר הזיכרון נשמר, ועוד כל מיני ספציפיקציות, כלומר ראו שהדבר הזה הוא חלון זמן מוגבל, כלומר לאחר הריאקטיבציה הם עושים את ההזרקות לא מיד אחרי, אלא 6 שעות אחרי, אז
כבר ההשפעה של זה היא מינימלית ביותר, כלומר הריאקטיבציה פותחת חלון שמוגבל בזמן, שבו אפשר לעשות מודולציה לזיכרון, וראו שזה גם עובד שבועיים אחרי הקידוד של הזיכרון, עדיין האפקט קיים. ומאז בעצם זה תחום שלם שהתפתח, בהרבה, הראו את זה בהמון חיות מודל ובהמון סוגים של זיכרון, והתמונה שנוצרה היא בעצם כזו, הזיכרון, אחרי שאנחנו מקודדים אותו ועובר קונסולידציה, הוא נשמר במצב לא אקטיבי, במוח לא אקטיבי, כלומר אנחנו לא משתמשים בזיכרון, ופוטנציאלית בכל פעם שהזיכרון עובר retrieval או reactivation, הוא עובר להיות זיכרון אקטיבי, ואז נפתח אותו חלון זמן שבו הזיכרון הוא בעצם פגיע לשינויים, או סוספטבילי לשינויים, במקרה שרוצים לחזק את הזיכרון, לאו דווקא נמחוק אותו כמו שראיתם בשקפים הקודמים. ובזמן שאנחנו התחלנו להסתכל על המעגל הזה, אז כבר היה, התחיל יותר ויותר מידע להצטבר על תהליכים דומים בבני אדם, ובגלל שלא הרשו לנו לפתוח מוחות של בני אדם ולהזריק להם חומרים מעכבי סינתזה של חלבונים לאזורים שונים במוח, אז מה שאנחנו משתמשים בו כדי לעבור את אותה אינטראקציה עם הזיכרון שעובר ריאקטיבציה, זה סטימולציה מגנטית לא פולשנית, Transcranial Magnetic Stimulation או TMS, בקצרה מניחים סליל על הראש של הנבדק, פורקים קבל לתוך הסליל, זה מייצר זרם חשמלי בסליל, והחוקים האלקטרומגנטיים הבסיסיים של לאחר יצירת הזרם החשמלי בסליל, הוא מייצר שדה מגנטי שחודר את הקרקפת והגולגולת, ומייצר שוב שדה חשמלי באזורים שממש מתחת, באזורים המוחיים שממש מתחת לפני הסליל, כי השדה הזה דואך מהר מאוד. ויש כל מיני פרוטוקולים של גריה, יש פרוטוקולים של פולסים בודדים, ויש פרוטוקולים רפיטטיביים חזרתיים בתדירויות מסוימות, שכל אחד נאמרו עושה משהו אחר, את הפרוטוקולים האלה התאימו ולקחו מתוך מחקרים סינפטיים תאיים בחיות מודל. אז למשל, אחד הפרוטוקולים שאנחנו משתמשים בו, ועוד נראה בהמשך כאן, זה הפרוטוקול של 1 הרץ RTMS, במשך כמה דקות נותנים את הסדרה הזאת של הפולסים בתדר של 1 הרץ, ומה שזה עושה, זה עושה איניביציה לאזור הקורטיקלי שנמצא מתחת לפני הסליל. הדברים, המחקר בכלל והכלי של TMS התחיל בדומיין המוטורי, כיוון שאם אנחנו נותנים פולס מעל הקורטקס המוטורי הראשוני, ממש אפשר לראות את הטוויצ'ים של השריר וגם למדוד אותם, זה נקרא MEP, Motor Evoked Potential, שאנחנו מודדים באלקטרודה אורית, הפוטנציאל מהשריר המגורה, וכאן מה שרואים באמת אחרי הפרוטוקול ה... מה שאנחנו רואים אחרי ה... שוב יש אנשים שרוצים להיכנס עם פרופילים לא ברורים, אז מה שאנחנו רואים זה איניביציה של אותו motor evoked potential אחרי, אתם רואים ירידה כאן באפליטודה, אחרי הפרוטוקול האיניביטורי של ה-TMS, ואנחנו מכוונים את הסליל לאזור המוחי שאותו אנחנו רוצים לגרות, כמובן שיש כאן מגבלות של הרזולוציה המרחבית, כמו שתמיד יש שעוסקים במחקר לא פולשני או בהשפעה לא פולשנית על המוח, אבל אנחנו משתמשים במערכת של נורו נביגציה, שאנחנו יכולים איכשהו קצת לשפר את זה, על ידי זה שאנחנו עבור כל נבדק אוספים MRI גם פונקציונלי ואם צריך גם אנטומי ואם צריך גם פונקציונלי כדי לכוון ולהגדיר מראש את הטארגט שעליו אנחנו רוצים שהגריה תפעל. ובמחקרים הראשונים שלנו בנושא הזה, שוב, השתמשנו באותה לולאה והחלפנו את ההזרקה שראיתם בשקפים הראשונים בסטימולציה של ה-TMS על הקורטקס המוטורי, וראינו גם השפעה שאנחנו מצליחים לשנות ככה את המדדים ההתנהגותיים של הזיכרון המוטורי, וגם במדידות מוחיות שעשינו באמצעות FMRI, ראינו שאנחנו מצליחים להשפיע על ה... לימור, אני לא יודע אם את רואה את כל האנשים שרוצים להיכנס, ואם את יכולה לטפל בזה. כן,
אוקיי. אז אנחנו רואים שלפני ואחרי הסטימולציה יש הבדל בקונקטיביות, בקישוריות. ניתן, תתעלם מאנשים שרוצים להיכנס, אני מטפלת בזה, אתה תמשיך בהצעה, תודה. בסדר גמור. אנחנו רואים שיש שינוי בקונקטיביות בין שני אזורים בסיסיים ברשת המוטורית, כפי שמדענו כאן ב-Resting State FMRI, ובקיצור, מה שהראינו זה שעל ידי סטימולציה מוחית אנחנו משנים גם את החוזק של הזיכרון מבחינה התנהגותית, וגם את החתימה המוחית שלו ברשת המוטורית שמייצגת אותו במוח האדם. רגע, כן. ועכשיו אנחנו חוזרים לכאן, ואני מקווה שאתם יכולים עכשיו טיפה להבין יותר טוב את המוטיבציה שהייתה לנו אחרי כל המחקר המקדים הזה, של להכניס את הריאקטיבציות האלה לתוך עקומת הלמידה התפיסתית. וכאן בשלב הראשון אנחנו בלי, אתם תראו שאנחנו בלי TMS בכלל, אנחנו רק עכשיו שקיבלנו ביטחון יותר שהנקודות הריאקטיבציה האלה באמת הן פתח לשינוי או חיזוק או החלשה של הזיכרון, אז אמרנו בוא נכניס אותם ולא נצמיד להם TMS ושום דבר אינהיביטורי שמעכב אותם, אלא פשוט ניתן להם לקרות ו... לכאורה לאחריהן אמור באופן ספונטני להתקיים התהליך של הקונסולידציה מחדש, שהוא יאפשר את החיזוק של הזיכרון הזה ויחליף את כל מאות ואלפי הטריילים שעושים בדרך כלל במחקרים מהסוג הזה. ואנחנו השתמשנו במטלה של מאוד בסיסית וידועה של הבחנת טקסטורות, שהנבדקים צריכים לזהות במטלה, גירוי שמופיע להם למשך כמה אלפיות השנייה על המסך, לזהות האם מה שאתם רואים כאן בעיגול צהוב, האם השלושה קווים האלה הם באוריינטציה מסוימת יחסית לקווים של הרקע, והשווינו במחקר הראשוני הבסיסי ביותר, קבוצה שמתאמנת מאות ואלפי טריילים על המטלה הזאת על פני חמישה ימים, לעומת קבוצה שביום הראשון מקודדת את המטלה הזאת, כן באמצעות כמה מאות טריילים, כי ההנחה שלנו הייתה שצריך ליצור את הזיכרון הזה כמו שיוצרים אותו תמיד, אבל לאחר מכן בימים עוקבים, מה שרצינו לעשות זה ריאקטיבציה מהירה של הזיכרון הזה על ידי כמה טריילים בודדים, במקום המאות ואלפי טריילים הרגילים, ובסוף ריטס סופי שמודד ביום האחרון, כמו בקבוצה המקבילה, מודד את ספי התפיסה של הנבדקים אחרי התהליך הזה של הריאקטיבציות, ומה שראינו זה שכמובן שחזרנו את עקומת למידה הסטנדרטית של הלמידה הרפטטיבית, החזרתית, כמו שעשו הרבה אנשים ב-40 שנה האחרונות, והראינו שכשלוקחים את הספים ההתחלתיים והסופיים של הלמידת ריאקטיבציות החדשה, מגיעים פחות או יותר לאותם ביצועים. הראינו דברים דומים גם בלמידה מוטורית מבחינה התנהגותית, ועכשיו אנחנו מרחיבים את זה לתנאים של מציאות מדומה, שאנחנו יכולים לשלוט בריאקטיבציות האלה, וממש לגרום להם, אם אנחנו מדברים על ה... יש פה שוב רעשי רקע. רגע, נשקיט פה. אנחנו יכולים לעשות את הריאקטיבציה, עוד לשלוט באקטיביות או הפסיביות של הריאקטיבציה, וממש להציג גירויים מאוד מאוד חלשים בתור הריאקטיבטורים במציאות המדומה. על זה אני פחות אספיק לדבר היום. זו המטלה הוויזואלית, אני חושב שאני אדלג על זה. אני ארחיב כאן שהראינו שהריאקטיבציות, וזה מחקר שהובילו רותם ורוני מהמעבדה, ראינו שהריאקטיבציות הן גם מספיקות, אבל הן גם הכרחיות, כלומר כשאין את הריאקטיבציה יש באמת למידה מינימלית, וראינו שהדברים האלה מחזיקים למשך כמה חודשים במדידה נוספת שעשינו, הלמידה הזאת היא לא קצרת טווח, היא מחזיקה מעמד לכמה חודשים. סתם לסבר את האוזן כמה ניסויי ביקורת שעשינו, אז הראשון הוא לראות האם זה איזשהו סוג של תוצר לוואי של הקפצה רגעית כזאת, הגברה של ה-retrieval, ולשם כך את אותן ריאקטיבציות עשינו באותו יום וממש לפני הריטסט הסופי. לכאורה אם זה היה הסיפור, זה היה אמור להגביר את הביצועים בריטסט הסופי, לפחות כמו בקבוצת ניסוי של הריאקטיבציות, אם לא יותר, כי זה ממש לפני, ומה שראינו כאן זה שזה בקושי ייצר כאן למידה.
וההנחה היא, וזה אנחנו בודקים עכשיו, שדרוש כאן לא סתם תהליך אופליין אחרי ההצטות, הריאקטיבציות האלה, אלא ספציפית, כמו שהראו במחקרים אחרים, בסוגים אחרים של למידה, השינה כאן היא אלמנט חשוב. ודבר נוסף שרצינו לראות, האם יש פה איזה קסם ייחודי שרק אנחנו הצלחנו לייצר של למידה קצרה של כמה טריילים שעושים את כל הקסם, ולכן מהיום הראשון בניסוי הזה הנבדקים, מהיום הראשון הגיעו למעבדה ועשו כמה טריילים בודדים, וראינו שזה לא מוריד להם את צפי התפיסה. כלומר, זה לא סתם איזשהו קסם שכמה טריילים בודדים יכולים לייצר פתאום ולהחליף מאות ואלפי טריילים, אלא יש כאן חשיבות מהותית לקידוד הראשוני של הזיכרון. כלומר, צריך לקודד את הזיכרון בצורה יעילה, כן על ידי מאות ואלפי טריילים כמו שכולם תמיד עושים, ורק אחרי זה יהיה אפשר לדבר על ריאקטיבציה של אותו זיכרון שנוצר. כלומר, באמצעות הניסויים האלה התחלנו להראות שזה ממש קשור באופן ישיר לעניין הזה של הריאקטיבציה של הזיכרון. אז לסיכום, מה שהניסויים האלה הראו זה שריאקטיבציות קצרות של זיכרונות שעברו קונסולידציה יכולים לייצר perceptual learning, שזה לא משהו זמני של הגברה מיידית של הביצועים, ושזה נשמר למשך כמה חודשים. ומה שהראיתי עכשיו, שסתם אימון קצר זה לא משהו שיכול לייצר למידה תפיסתית, אלא יש כאן חשיבות לקידוד יעיל של הזיכרון של המטלה, ורק אחרי זה אפשר לדבר על הריאקטיבציות של הזיכרון. דין וטלי במעבדה המשיכו להסתכל ולהתעניין במה המנגנונים המוחיים מאחורי סוג הלמידה הזה, וההיפותזה הייתה שמדובר כאן על אינטראקציות בין אזורים נמוכים יותר, הקורטקס הוויזואלי הראשוני למשל, לאזורים גבוהים יותר שמופעלים ונכנסים לפעולה בזמן הריאקטיבציות האלה. ובמחקר ראשוני שעשינו לכיוון הזה שדין הוביל, הוא השתמש ב-TMS, כמו שראיתם קודם, וצימד אותו לאותה ריאקטיבציה ויזואלית, וראה שיש כאן מודולציה מסוימת של עקומת הלמידה, ועכשיו אנחנו רוצים גם להסתכל האם אפשר באותה שיטה על ידי פרוטוקולים של TMS של פסיליטציה להגביר את הלמידה, דרך הצימוד של הסטימולציה לריאקטיבציות האלה. דבר נוסף שאנחנו מתעניינים בו ושואלים, זה אם הריאקטיבציה הזאת פותחת פתח לשינוי, למודולציה של הזיכרון, אז היא יכולה גם לפתוח הזדמנות בשביל לשפר את ההכללה בלמידה. בנושא של למידה פרוצדורלית, אחד התחומי מחקר המרכזיים זה עד כמה אפשר להכליל את מה שאנחנו לומדים. אז למשל, אם אנחנו לומדים רצף של תנועות ביד מסוימת, אז עד כמה אפשר להכליל את אותו רצף ליד השנייה, אחרי שזה נקרא intermanual transfer. אז מה שאנחנו עושים כאן, זה בהובלת יסמין מהמעבדה, זה מצמדים לריאקטיבציה כמה טריילים בודדים של פעולה ביד השנייה שמעולם לא ראתה ולא למדה את המטלה, ובצורה דומה אנחנו מסתכלים גם על הכללה בשדה המרחבי, שזה סוג ההכללה העיקרי שמדברים עליו כשמתעניינים בהכללה בלמידה, ב-perceptual learning ויזואלי. דבר נוסף שאנחנו מתעניינים בו, וזה מוביל להשירה במעבדה, זה לראות איך אפשר להשתמש במנגנון הזה של הריאקטיבציה בשביל לקשר ולהגביר סוגים שונים של למידה. וההיפותזה כאן היא שהאינטראקציות האלה בין סוגים שונים של למידה, אפשר לחבר ביניהם באמצעות המנגנון הזה של ריאקטיבציה. כלומר, ריאקטיבציה של מטלה א' שמוצמדת ללמידה חדשה של מטלה ב'. וכדי לבדוק את ההיפותזה הזאת, שירה פיתחה במעבדה למידה פרוצדורלית, מוטורית, של תנועות עיניים. והייחוד פה הוא שהלמידה היא ממש מוטורית, ניסינו לעשות אותה מוטורית בצורה הכי נקייה שיש,
עד כדי כך שהם למדו לעשות תנועת עיניים לאזור מסוים בשדה הראייה, אוקיי? ולמדו לעשות את זה בלי שום אינפוט ויזואלי. הם רק קיבלו פידבק האם תנועת העין שלהם מגיעה למקום שאנחנו רצינו ללמד אותם שהיא תגיע. גם מבחינת הזווית של, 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 של הזווית הראייתית, וגם מבחינת האמפליטודה, הגודל של תנועת העין. זו מטלה מאוד מאוד קשה, והלימוד של המטלה הזאת הוא מאוד מייסר מבחינת הנבדקים, כי מבחינתם לא בהכרח מבינים עד הסוף מה הם עושים, הם רק מזיזים את העין, ולפעמים מקבלים צליל של, הנה הצלחתם להזיז את זה למקום הדרוש, ובדרך כלל מקבלים הרבה מאוד צלילים שמעידים על זה שהם לא הזיזו את זה למקום. ועם הזמן אנחנו מצליחים ללמד אותם, לעשות סקדה, לעשות תנועה של העין, לזווית ואמפליטודה מסוימת בשדה הראייה. ובפרדיגמה של בפרוצדורה של הניסוי כאן, אנחנו אימנו אותם ביום הראשון, וביום השני עשינו ריאקטיבציה קצרה של המטלה המייגעת שהם למדו ביום הראשון, של התנועה האוקולומוטורית, והצמדנו ללמידה הזו, ללמידה המוטורית, הצמדנו את הלמידה הוויזואלית, צימדנו את הלמידה הוויזואלית שראיתם בשקפים הקודמים של ההבחנה של הטקסטורות, והמכנה המשותף כאן היה שהמיקום הרטינוטופי של המטרה הוויזואלית, שהוא היה בהלימה לאיפה שהם היו צריכים לעשות, לאחן שהם למדו לעשות את התנועה המוטורית. אז כאן הם עברו אימון של המטלה הוויזואלית, והמדד שהתעניינו בו זה ביום למחרת, ביום השלישי והאחרון של הניסוי, כמה הם למדו במטלה הוויזואלית, בזכות הצימוד הזה לריאקטיבציה המוטורית. ומה שאנחנו ראינו זה הגברה של הלמידה המצומדת, הוויזואלית או קולומוטורית, יחסית ללמידה ויזואלית רגילה של יומיים. ומה שעוד היה מעניין כאן זה קורלציה יחסית גבוהה, הקרוס נבדקים בין הלמידה האוקולומוטורית שלהם ללמידה הוויזואלית שלהם. ואנחנו עכשיו מתעניינים גם במנגנונים המוחיים של הצימוד הזה בין סוגי הלמידה, ובגלל שבדרך כלל בהדמיה, ב-FMRI, אנחנו יכולים לקבל מדדים קורלטיביים, אנחנו מתעניינים גם בנסיבתיות של המנגנון הזה, ולצורך כך אנחנו הכנסנו למעבדה מערכת של EGTMS ב-closed loop, שעבור כל נבדק מקליטה בלייב את הסיגנל מהקורטקס הוויזואלי הראשוני שלו, ולפי הפאזה של התדרים מסוימים, לא ניכנס לזה, בתוך הסיגנל הוויזואלי כאן, אנחנו עושים ב-real time סטימולציה פסיליטטורית מגבירה לאזורים הפרונטליים יותר, וככה בצורה נסיבתית בודקים גם את ההיפותזה של אינטראקציות בין אזורים ויזואליים מוקדמים לאזורים מוחיים גבוהים יותר. ובקו המחקר האחרון שאני אראה לכם כאן במה שאנחנו עושים כרגע, וזה בשיתוף פעולה עם יאיר בר חיים בהובלה של פוסט דוקטורנטית משותפת שלנו נועה הרץ, אמרנו ככה, או יותר נכון שאלנו ככה, אם יש את המנגנון הזה של ריאקטיבציות, שיכול רק באמצעות הריאקטיבציות להגביר זיכרון שהוא בנפישל, שהוא טוב ללמידה, והמנגנון הזה הוא אינרנטי במוח, אז באותה מידה, לצערנו, יכול להיות שאותו מנגנון גם מגביר זיכרונות שהם נגטיביים, שהם מל-אדפטיביים. וההיפותזה כאן הייתה שבאמת אותם ריאקטיבציות יכולים להתרחש באופן ספונטני, והמופע שלהם יהיו intrusive memories, זיכרונות אינטרוסיביים, אחרי חשיפה לאירוע נגטיבי, לאירוע טראומטי. זה רק המחקר הראשון כאן, ואנחנו לקחנו כאן בינתיים נבדקים בריאים, וייצרנו בפרדיגמה שלא אנחנו המצאנו ומשתמשים ברחבי העולם, ייצרנו זיכרון, עד כמה שאפשר לייצר זיכרון טראומטי מסוים, על ידי זה שהם נחשפו לסרטונים לא נעימים במעבדה. לאחר מכן ביצענו recognition test ויזואלי על תמונות מתוך הזיכרון, מתוך הפילם הטראומטי, ואחרי זה באמצעות אפליקציה בטלפון הם היו צריכים להקליט במשך הימים, בבית שלהם, בחייהם היומיומיים, להקליט בימים שלאחר מכן,
ולתעד את ה-intrusive memories שלהם, ולאחר מכן, ביום האחרון הם באו למעבדה ועשו את המבחן רקוגניציה עוד פעם. ומה שראינו זה ש... או לפני מה שראינו, אני טיפה ארחיב רגע על הדיזיין כאן, אז הם באים ביום הראשון ורואים את הסצנות השונות האלה, אחרי זה הם מבצעים את ה-recognition test, הם רואים תמונה אחת אמיתית מתוך הסצנה, ותמונה אחת שלא הייתה בסצנה, והם צריכים להגיד מה הם זוכרים שכן היה בתוך הסצנה הזאת, זה recognition test סטנדרטי מאוד, לאחר מכן הם מקליטים באפליקציה את ה-intrusive memories שלהם, ושוב יש את ה-recognition test הנוסף, ואנחנו יכולים בסוף הניסוי, לאחר מעשה, להפריד למעשה בין הסצנות שעברו intrusions, לפי הדיווחים שלהם, לבין הסצנות שה-non-intruded scenes, אוקיי? ואז אנחנו יכולים ללכת אחורה ולמדוד ולהשוות בעצם את הביצועים ברקוגנישן טסט הראשון וברקוגנישן טסט השני, ומה שאנחנו רואים זה שלאחר התהליך הזה של כמה ימים של ה-intrusive memories, אנחנו רואים בבירור שהביצועים במבחן הוויזואלי הם יותר טובים עבור הסצנות שעברו intrusions לעומת הסצנות שלא עברו intrusions. וזה מאוד לא טריוויאלי, כיוון שבטסט הראשון, ביום הראשון, אז עוד לא היו sessions שעברו intrusions, זה היו to be intruded sessions, נכון? אבל אנחנו יכולים אחרי הניסוי לזהות אותם ולדעת מה עבר intrusions, אנחנו לא רואים הבדל, אם כבר דווקא איזשהו הבדל מינימלי לטובת הסצנות שבכלל לא עברו intrusions. ולכן המסקנה כאן היא שה-intrusions האלה, הם יכולים, אולי מהווים איזושהי ריאקטיבציה ספונטנית שמחזקת זיכרון, גם כשהוא לא זיכרון שרצוי או טוב. ועכשיו אנחנו ממשיכים את המחקר הזה בסדרת מחקרים נוספת שבודקת, עכשיו שאנחנו חושבים שאנחנו מבינים את המנגנון, האם אפשר לפעון על המנגנון הזה ולהוריד את העוצמה של הזיכרונות האלה באמצעות סטימולציה מוחית שמצומדת שוב לריאקטיבציות האלה. אז עד כאן מה שפחות או יותר עשינו בשנים האחרונות, ועכשיו לאן שזה הולך, אני אקדיש שתי דקות, אז דקל, שהוא פוסט-דוקטורנט במעבדה, ביחד עם יסמין, מנסה להשתמש בכלים של machine learning בשביל לעשות קלסיפיקציה ולזהות מתי הריאקטיבציות האלה הן באמת עוזרות ללמידה, ומתי הן לא, הן פחות אפקטיביות, כי אנחנו מנסים בכלל במעבדה לעבור ממה שיותר, לעשות את המעבר מהסתכלות על ממוצעים, גם אם הממוצעים האלה הרבה פעמים נראים יפים, הרי שבתוך הממוצעים האלה יש וריאביליות גדולה מאוד, ומעניין אותנו לראות בתוך הקבוצות הגדולות האלה של הנבדקים, מתי יש כאלה שלומדים פחות מהריאקטיבציות, ומתי יש כאלה שלומדים יותר מהריאקטיבציות, ובשאיפה, אחרי שנעבור את השלב הראשון ונזהה מתי הריאקטיבציות האלה הן אפקטיביות בשביל לייצר את הלמידה, אולי נוכל לעבור לשלב השני, שבו נוכל ממש לעשות להם אדפטציה פר נבדק, פרסונלית פר נבדק, בשביל למקסם את הלמידה עבור כל נבדק ונבדק. אור במעבדה מנסה להסתכל, אם עד עכשיו הסתכלנו על ריאקטיבציה במטלה אחת, על ידי קיצור זמן הלמידה, האם אפשר לקחת כמה מטלות ולעשות כמה ריאקטיבציות במקביל, ובאותו פרק זמן בעצם ללמוד יותר מטלות. אם עד עכשיו הסתכלנו על ללמוד מטלה בפחות זמן, אז האם באותו זמן אפשר ללמוד יותר מטלות בזכות הריאקטיבציות האלה. ואנחנו עוסקים גם באימפלמנטציה של הדברים האלה, אז גלעד בשיתוף פעולה עם דרור דוטן מהמחלקה לחינוך כאן, מסתכל על למידה של לוח הכפל, בשיתוף פעולה עם אילן דינשטיין מבן גוריון, אנחנו שירה מסתכלת על למידה, האם למידת הריאקטיבציות האלה יכולה לעזור באוטיזם, ועם יאיר אנחנו מתקדמים מהבריאים שהראינו לממש חולים, חולי PTSD, וכמו שגלית הזכירה, אנחנו גם מפתחים פלטפורמות של מציאות מדומה, בשביל לחקור בצורה יותר גמישה, כמו שהמציאות מדומה מאפשרת את כל המנגנונים האלה. על זה אני פחות אדבר היום, ולסיכום אנחנו מציעים לא להתייאש מה-practice makes perfect, עדיין צריך להתאמן בשביל להשתפר, אבל אולי במקביל אנחנו רוצים להציע שקיים גם מנגנון למידה נוסף של למידה מהירה באמצעות הריאקטיבציות,
והחזון ארוך הטווח שלנו הוא שאנחנו נוכל להשפיע גם על למידה בחיי היומיום, למשל בדוגמאות שהראיתי קודם. בזאת אני אסיים, אני רוצה קודם כל להודות לסטודנטים והפוסט-דוקטורנטים במעבדה, שהם בעצם אחראים לכל המחקר שהראיתי כאן, לשיתופי הפעולה שלנו ולמימון למחקרים שלנו. תודה רבה. אם יש שאלות, אז... כן, בשלב הזה אנחנו פותחים את זה לשאלות, יש לנו, הבטחנו לניצן שניתן לו עוד 10 דקות, אז יש לנו 6 או 7 דקות לשאלות, ואחר כך אולי ננסה לסיים. אז בבקשה. אני אשמח לשאול, זאת ענבל, היי ניצן. אהלן. ממש נהניתי, ממש פשוט מרתק באמת המחקר שלך. יש לי שאלה לגבי ה-closed loop, אם אכפת לך לתאר קצת יותר בעצם מה אתם מחפשים ב-EEG בשביל לעשות הסימולציה? מה היה הסוף של השאלה באח? בעצם ב-closed loop, מה אתם מחפשים, איזה pattern אתם מחפשים ב-EEG בשביל להחליט שאז עושים את הסימולציה? כן, אז אנחנו, בגלל שאנחנו מקשרים בין הוויזואלי לאזורים גבוהים יותר, אז אנחנו ספציפית מתעניינים בתדרי אלפא, שמוקלטים מעל האזור הוויזואלי, כלומר בין 8 ל-12 הרץ פחות או יותר, ואנחנו מנסים לצוד אותם בפאזה מסוימת, שהיא אמורה להיות באותה פאזה שבה באופן טבעי עובדים האזורים הפרונטליים בסינכרון עם הפאזה הזאת, ואנחנו מנסים על הפאזה הזאת לרכב ולנסות להגביר את להגביר את הסיגנל באמצעות סטימולציה שמצומדת לפאזה הזאת באזורים הפרונטליים. הבנתי. ואני אצמיד לזה עוד שאלה, האם בעצם יש לך איזושהי אינדיקציה, יש איזה מרקר שלפיו אפשר לדעת מראש שאיזושהי תמונה הולכת להיות אינטרוסיב אחר כך? מרקר ל... מרקר מוחי שלפיו אפשר לדעת שאיזושהי תמונה הולכת מתוך הסרט, הולכת להיות אינטרוסיב, הולכת להיות חודרנית, להפוך לחודרנית? כן, כרגע אין לנו כזה דבר, ויותר מזה אני גם אגיד ש... אני לא חושב שהזכרתי, אבל מה שהיה נחמד מבחינתנו זה שלכל נבדק כאן היה סצנות אחרות שהן היו אינטרוסיב, זה היה שונה מנבדק לנבדק, אבל הדיזיין הזה אפשר לנו להסתכל על האינטרוסיב ממוריז של כל הנבדקים, בלי, כלומר זה לא פה איזה אפקט של סצנה מסוימת. אז אין לנו פרדיקטור, אז אין לנו פרדיקטור לנבדק מסוים, אבל מה שכן יש לנו, התקדמנו כבר למחקר המוחי, ומה שאנחנו בינתיים רואים זה שקונקטיביטי, ברסטינג סטייט FMRI שמדדנו בין האמיגדלה לבין הקורטקס הוויזואלי הראשוני, היא מנבט על פני הקבוצה את עוצמת האינטרוז'נס של האינטרוסיב ממוריז האלה. אז זה מנבט אקרוס כל הקבוצה, אין לנו עוד רזולוציה של כל אינטרוז'ן בפני עצמו. אוקיי, אבל זה יכול להיות טארגט מעניין באמת להגדיל את הרפיד לרן. נכון. אוקיי, מגנים מאוד. תודה. עוד שאלות אם עוד שאלות, אין עוד שאלות, ניצן, אני אבקש לשאול שאלה של אדם שפחות מתמצא בנבחי המחקר המדויקים, ואני אשאל מהר 3 שאלות באחת, בכוונה כדי להרוויח זמן. זה ברור שהאפליקציות של המחקר הזה הם גם למקרים של טראומה, גם למקרים של אובדן זיכרון, וגם למקרים של למידה. אם אתה יכול להגיד מאוד בקיצור, באיזשהו טווח של זמן, איך הסוג הזה של המחקר מגיע לאדם מהרחוב ועוזר לו לחיות. כלומר, מתי אני חושב שאנחנו נצליח לעשות אימפליקציה לדברים האלה? כן, מתי אנשים שחוו טראומה יוכלו לעזר, מתי אנשים שצריכים טיפונת לשפר את יכולות הלמידה שלהם, כמה רחוק זה מ... כן,
אני חושב שטוב, אני רוצה מאוד להיזהר תמיד בדברים האלה. אני חושב שמבחינת האימפליקציה של למידה, של שיפור, אז אנחנו כן מתקדמים לכיוון הזה, בגלל שיש לנו ניסויים שלא הראיתי כאן, ראשוניים על למידת לוח כפל, שהמוטיבציה כאן, שוב זה בשיתוף עם חבר'ה מהחינוך כאן, המוטיבציה כאן היא באמת במחשבה על בתי ספר למשל וכולי. אז כאן אני חושב שזה אולי יותר קרוב ממה שזה נראה. בהיבט של זיכרונות טראומטיים, אני חושב שיש כאן, אנחנו באמת באמת רק בהתחלה, כי כל המעבר הזה של המעבדה או ההתרחבות הזאת מלמידה שהיא בנפיש של להבנה שאולי יש כאן משהו שרלוונטי גם לזיכרונות שהם טראומטיים, זה משהו מאוד ראשוני, אבל אני מקווה שנגיע לשם גם מתישהו. וברמה הזאת של אנשים שסובלים פתולוגית או באופן טבעי מאובדן זיכרון? אני חושב שזה, משלושת הדברים נדמה לי שזה הכי רחוק, בגלל שאנחנו כל הזמן מלווים את הידע ההתנהגותי שלנו בידע מוחי, והאתגר כאן הוא שהמוח הוא שונה כבר לגמרי כשמדברים על פתולוגיות כמו אלצהיימר וכולי. אז אני חושב שיש לנו עוד צעדים משמעותיים להתקדם בהם במוח הבריא, לפני שנוכל בכלל להתחיל לשאול על המוח הלא בריא. יופי, המון תודה ניצן, אני רק אגיד עוד מילה אחת, מאחר שאנחנו בימים אלה עובדים על מצוינות בהוראה, אז הפגישה הבאה בעוד חודש בדיוק, תיוחד דווקא למצוינות בהוראה, מאוד מאוד חשוב לנו להדגיש את המצוינות במחקר, ובאמת בשלוש פגישות הראשונות השנה למדנו המון, בהקשר הזה אנחנו עומדים על סף הכרזת זוכי מצטייני הרקטור בהוראה, אז רציתי לבשר לכם שבתחילת החודש הבא, בפגישה של מצוינות, נקדיש אותה למצוינות בהוראה, אנחנו פשוט נטיל מס על אחד או אחת מהזוכות או זוכים בהוראה, לתת לנו הרצאה למה הם כל כך טובים, או היא כל כך טובה, או הוא כל כך טוב בהוראה. אז המון המון תודה לכולם, תודה ניצן, באמת הרצאה מרתקת, ואנחנו גם נעבוד על השתתפות יותר גורפת, ולעצמנו לעבוד עליו. 100%, תודה. תודה רבה. תודה.